הסכנת המצפון. כאשר מצפונו של האדם נלחם בשכנו, וטיפת המציאות היא החומר המהום בים הדמיון, מוצא עצמו האדם החושב עדיין טבון בעבירה, ולזאת הגיע לא מפאת כישמון כוחו השכני, אלא בשם העדר הצלחתו להתגבר בעזרת כוח השכן על הכוח המדמה. אותו הכוח שעזר בבניית מצפונו שבגד בו, אותו המצפון שדימה לו את העבירה למצווה. כך יוצא שאין המחשבה מטעה את האדם, אלא הדמיון הוא המטעה אותו, והכרת אמת המציאות מחייבת את האדם להתגבר כל העת על דמיונו בעזרת שכנו, כי השכל הוא כבוד האלוהים. והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה.